טוב, אני רוצה לראות לחברים משהו, בוא נקרא לזה קצת לא שגרתי, בדרך כלל זה לא קורה, בדרך כלל זה לא קורה, אבל קוראים לעיתים בודדות, אולי אפילו נדירות. יש לנו פה הטלה שבוצעה על הרצפה התחתית האקווריום. למה זה קרה? זה קרה כי לזוג הזה היו דגיגים בגלל שהם כבר רצו לעשות עוד הטלה, הרי לא היה קונוס להטיל. עכשיו הדגים האלה למדו להטיל על קונוס, הם לא מטילים במקום אחר. יש כאלה מטילים על הזכוכית, על הגוף חימום, על כל מיני כאלה דברים ואחרים, אבל הזוג הזה הורגל להטיל על קונוס. מכיוון שהיו לו דגיגים על הגוף והוצאתי את הקונוס, אפשר לראות פה, אז הוא בחר להטיל על הרצפה ויחד עם זאת לאכול את הדגיגים, כי אנחנו חושבים שהדגיגים מפריעים להם לגדל את הביצים החדשים. אז כמו שאנחנו רואים, שירו פה סך הכל שתי דגיגים שהם השורדים העיקריים פה בסיפור, והזוג עשה לו הטלה על הרצפה. בוא נראה לאן זה יוביל, בוא... אז יאללה.